עם פרשה בקול היהודי, אנחנו בפרק נוסף. פרשת יתרו, תשפ"ב, שלום הרב יוסי. שלום שלום. אני מנחם בן שחר, ואנחנו על הדמות של יתרו, על העצה שלו. גיור, גר. גיור, הגר הראשון? כן, הגר החשוב, כן. מהפכה רביעית, מי שמכיר. ההתחלה. מתן תורה, מתן תורה. קרבנו לפני הר סיני. מה, על הדיברות, על המעמד, על ההכנות. שלושת ימי הגבלה. האזנה נעימה. אז יתרו שומע שמועות. כן, וישמע יתרו, באמת מעניין ורשי, מה השמועה שמה הוא בא? יש, כי אפשר לשמוע הרבה דברים. יש את קריאת ים סוף, את, שראינו המכות. אותה בפרשה הקודמת, את עשר המכות, את עצם יציאת מצרים. אז יתרו, הוא שומע פה הרבה הרבה דברים. יש, היה פרשה שעברה, ירידת המן, מלחמת המלאק. זאת אומרת, יש פה מכלול של ניסים, מלחמת המלאק, ויש פה, מכל הדברים האלה, כן, אז רשי בוחר חלק מהדברים, שמה שמועה שמה הוא בא. חזל הרי אומרים שיתרו בכלל מהחבורה של פרעו. מיועצים. מיועצי פרעו, הם היו שם... המטבחון. כן, המטבחון של פרעו. בעצם בזוהר כתוב שיש, שפרעו הוא מלך ויתרו הוא כהן. כתוב שהוא נקרא כהן און. כהן מדיין. כהן מדיין. יש, תמיד יש את השניים שהם המלך והכהן. אז היה צריך את ההכנעה של פרעו, שזהו, ושלח פרעו, שהוא גם ליווה אותם אפילו, וזה. אז יש בירור עם הכהן. ועכשיו יש בירור עם הכהן הזה, שהוא לפני כן, הוא היה כהן לעבודה זרה, והוא, רשי אומר שהוא עבד את כל העבודות זרות שבעולם. אתה ידעתי, כי גדול השם מכל האלוהים, שהוא מכיר את כל האלוהות. הוא מכיר את כולם מבפנים, מבפנים, זאת אומרת, לדמות של מישהו שהוא מחפש. כן. לכן גם עכשיו הוא מגיע לעם ישראל. לכן גם כשהוא שומע על משה, פרשת שמות כבר, הוא אומר, איפה, כזה איש שקראין לו ויוכל לכם, אז כן. למה עזבתם אותו? נשמע לי מישהו מעניין, הוא מחפש נכון, דרך. זה הדמות של, של הגוי, שהוא, כן, שהוא מתברר, מתברר עד שהוא נדבק בעם ישראל, והוא זוכה, כן, הוא זוכה שהחתן שלו זה, זה משה רבנו, ועכשיו הוא מגיע למשה כן, למדבר. שהוא, הוא, כן, וילך לו אל ארצו. כן. זאת אומרת, הוא לא נשאר לגמרי יהודי, אבל הוא קרוב. חזל כן, בדרך כלל מתייחסים אליו כגר, לפחות את המשפחתו. רשי אומר, והלך לו אל ארצו, שהוא הלך לגייר את משפחתו. נכון, נכון. זאת אומרת, יש פה, אני חושב שזו הדעה המרכזית בחזל, שבעצם... נכנס לגמרי. כן, בני יתרו, הם אחרי לשבט הקיני, שהם אחרי זה, כן, מקבלים אפילו איזה מקום בארץ, נכון? אז זה בעצם הגר, כן, יתרו הוא הגר. יש לנו הדמות של הגר צדק הכי גדול בעצם, זה יתרו, והגיורת... עירות, האותיות שלהם הרי כמעט אותו דבר, יתרו ורות, וגם בגימטריות הזה... נכנסו לתוך עם ישראל. תמיד אומרים, כן, שרות זה 606, היו לשבע מצוות בני נוח לפני כן, נוספו 606. עכשיו, יתרו גם זה... שם במספרים. כן, אותם מספרים. אז... זו ההקדמה. זה בעצם המסגרת של כל, המסגרת של מתן תורה... זה שיתרו מגיע, כאילו... הגויים מתקרבים. כן, לפני זה כאילו התורה לא יכולה להינתן, ככה, נדמה לי שבזוהר זה מאוד מאוד חזק, שלפני שמגיע אותו גוי ומודה ואומר ברוך השם, ויש פה גם לאמירה שלא מופיעה הרבה בתורה. הוא הראשון. הראשון שאומר את הביטוי הזה, כן, נדמה לי. ברוך אברהם לעליון. נדמה לי שברוך השם זה הראשון, ברוך השם אשר הציל אתכם, יד מצרים אשר הציל את העם, אז ברגע שהוא בהתחלה היה בקליפה, אז הוא עכשיו מודה ומברך, אז כאילו העולם מתעלה ומתכונן ומוכן למתן תורה. שעם ישראל יקבל את התורה, אבל הרי מתן תורה, עם ישראל מקבל, אבל יש איזו משמעות לכל העולם. זה אירוע, מה שנקרא אוניברסלי, עולמי. שאוף לא תהיה. כן, הרי כל הבריאה עוצרת, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, אבל כאילו הכל... כל הבריאה תלויה ועומדת, עד שמגיעים להר סיני. יום השישי. כן, ותיאורים בחזל, איך שכל, ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן את התורה, אז כל מלכי אומות העולם, כל אומות העולם נבהלים, מה קורה פה? אז אומרים, כן, כן, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל, כן. נפל זה דבר. זה מאורע עולמי, כן. אז, ולפני זה עוד יש, הוא בא עם העין הביקורתית שלו מרחוק, ונותן עצה.
כן, אז קודם כל, לפני ההצעה שלו, אז יש את זה שהוא מגיע, ומגיע ביחד עם ציפורה, ועם רשום ואליעזר, למה הם לא היו עם משה? אז כן, אז רשי מביא ש... שבעצם שמשה רבנו, הוא כן לקח אותם, הרי בפרשת שמות, הוא לקח את אשתו ואת בניו על החמור, והולך למצרים, אז מה קרה? והיה את הברית מילה שם באמצע. כן, אלא מה, ברגע שאהרון, ברגע שמשה רבנו פוגש את אהרון, אהרון אומר לו, מה אתה מביא אותם לפה? עזוב, כאילו, זה נכון, אני מבין אותך שאתה רוצה להגיד שכולם שותפים, אבל בכל זאת, הם עכשיו לא חייבים להיות בזה, ואז בעצם משה הוא לבד. ומשפחתו בעצם לא הייתה ביציאת מצרים. משפחתו לא הייתה ביציאת מצרים? נכון, הם לא חוו את החוויה הזאת, כן. אחרי זה, הבנים של משה הם לא נשארים, לא שושלת של מנהיגות, יש אפילו לפי חז"ל לשיטם קצת בעיות שם. בסל מיכה. כן. בכל מקרה, אז יתרו מגיע איתם, ומשה רבנו עושה לו קבלת פנים מאוד מאוד חשובה. זה שבת לשבר. כן, זה החותן. כן. כתוב שבן אדם חייב בכבוד חותנו. זה כמו דומה אפילו קצת לכיבוד הורים. לכיבוד הורים. ומשה יוצא, אהרון יוצא, כולם ביחד, כן, לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוקים, עם קורבנות, זה סיפור שלם. זה, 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 זה קורה במדבר, התורה מדגישה, אל המדבר אשר הוא חונה שם. הוא עזב את כבודו והלך למדבר. עוזב את כבודו. אפילו ראיתי שמסבירים שמה זה הוא עזב? הוא כבר, את הקדוש ברוך הוא כבר הכיר. כאילו, גם בשביל עבודת השם שלו, לכאורה, הוא יכול להישאר. הוא מתבודד, הוא כבר מכיר את השם, הוא עזב את העבודה זרה, אבל ההחלטה... להידבק בעם ישראל. להידבק בעם ישראל, כאילו, עכשיו אתה צריך להחליט. כמו אלה גוי כזה שהוא שומר שבע מצוות, חסיד אומות העולם. באיזושהי פינה בעולם. כן. אבל עכשיו ההחלטה לבוא ולהיות בעם ישראל, לקשור את גורלו בגורלם, זו ההחלטה שמשבחים אותו. משבחים אותו על ההחלטה הזאת. למרות שעדיין יש לו קשר עם ה... עם העבר שלו, ויחד יתרו על כל הטובה. כן, הגויש קיץ. אז חז"ל אומרים, נעשה בשרו חידודים חידודים, כשהוא שומע על מה שקרה למצרים. עד 10 דורות. כן, לא לכן, לכן גר צדק, שהוא, שוב, הדוגמה על הגר צדק הכי טוב בעולם, אבל למרות שגר שנתגרר כקטן שנולד, אבל אתה לא דורשים ממנו עכשיו, אם הוא גר מעם... הרם, לא לבזות. כן, אז אל תבזה. זה בכל זאת, יש לו שם... שורשים. יש לו איזה שהם שורשים גם שם, למרות שה... הנשמה הייתה על הר סיני, כתוב כל הגרים. כן, כל הגרים, אז הנשמה שלהם הייתה כבר בהר סיני. חוזתי, עברה שם. כן, אז יש את הקבלת פנים הזאת, זה הנושא הראשון של הפרשה, ואז יש את העצה. מעניין שהוא אומר לו, שמה בקולי, היא עצחה. והביטוי הזה מופיע רק עוד פעם אחת בתורה, היא עצחה, מופיע אצל בלעם. בלעם... גם מהמטבחון. זהו, בלעם אומר לבלק, אתם חכמים, זה חכמי אומות העולם ממש. יועצים. רק בלעם הוא סופו לעבדון, ויתרו הפוך. אז כל אחד יש פה, אבל הם יודעים לתת עצות. עצות זה מקצוע. היום ייעוץ זה אחד המקצועות הכי חשובים. השאלה היא איזה יועץ אתה. אז יתרו הוא נותן עצה. בכלל, השורש הזה של עצה וייעוץ, בקושי מופיע בתורה. הוא מופיע אצל יתרו, אצל בלעם, ואחרי זה משהו בפרשת האזינו. הכי טוב. גוי עבד עצות תמה. כן. לא, אבל בתורה, בחמישה חומשי תורה. אז אומרים שזה רמוז בפרשה הקודמת, פרשת בשלח, ויורהו השם עץ. כן. הקדוש ברוך הוא נותן לו עץ, הוא נותן לו בעצם עצה. מלמד אותו ויורהו, זה לא ויראהו, זה הוראה. נותן לו עצה. בעצם כל עץ... אפשר ללמוד. כל עץ הוא עצה, זה קשור לט"ו בשבט שראינו לא מזמן. כן. יש לנו עצות, יש עצות של עץ החיים ועצות של עץ הדעת. אז כאן, אז בלעם הוא נותן לו, לא בלעם, יתרו, נותן לו עצה, ועצה לכאורה מאוד מאוד פשוטה, מתבקשת. כן, לא צריך שיבוא כזה מישהו מרחוק. כן, למה אתה, מה זה הדבר הזה שאתה עושה לעם? למה אתה עומד לבדיך, וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? אז משה אומר לו, יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. מה זה דרך אגב לדרוש אלוקים? עצות בעבודת השם. או, אז אפשר לפרש, כתוב בהמשך, כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו. ודאי מדובר פה על משפט. אבל חלק מהמפרשים אומרים, שזה גם, שגם הם באים אליי כדי שאני אתפלל עליהם לקדוש ברוך הוא. כאילו, זה לא רק משפטים. אבל לפחות בצד של המשפט,
אז הוא אומר לו יתרו, למה לא לעשות מערכת משפט? להציל סמכויות. כן, להציל סמכויות, תעשה, תבחר אנשי חיל, ועד יש פה רשימה של תכונות נדרשות מהמנהיג, שלא מצא. כן, לא כל כך פשוט למצוא אותם, נכון? זאת אומרת, כי כתוב, שהוא אומר לו רשימה של תכונות, בסוף כתוב, ויבחר משה אנשי חיל. אז יש דעה בחזל שהוא לא מצא את התכונות האחרות. אפשר גם לפרש, אנשי חיל זה העיקר. זה כולל את הכל. חיל זה, כמו שכתוב על יש בנייה ובן יהוידע, בן איש חי, אבל הקריא הוא בן איש חיל. יש כזה דבר, איש חיל. איש חיל זה בן אדם שיש לו עוז, זה כאילו קודם כל הכי חשוב. שופט שלא יהיה אפשר לקנות אותו, לסובב אותו, כן, כמו שהיום ממנים אותו, מיד מסבירים לו, מיד מבין שבשביל הקידום צריך לעשות כך וככה. להיות לפי האג'נדה. כן, אנחנו מדברים על המשפט... המספח. כן, לא המשפט של התורה כמובן. אז לכאורה מה שהיא תרומר, זה יצאה מאוד פשוטה. אז באמת שואלים, מה, משה לא יכול לחשוב על זה לבד, או כאילו אף אחד. אז זה נכון, אתה יכול להגיד שפעם ראשונה שבני ישראל מקיימים מערכת, לעצמה מערכת משפט, כי לפני כן הם היו עבדים. אז הם לא חשבו על זה. אולי הם לא חשבו על זה, בכל זאת זה מוזר. אלא מה? אז כנראה שהם לא רוצים לוותר על משה. כל אחד, נפל לו המזלג בתוך הזה, יש לו הזדמנות עכשיו, הוא הולך למשה רבנו. שומע את זה מהפה, כאילו, כל שני מפי הגבורה. כן. ברגע שאתה מעציל סמכויות, אתה גם, אתה מרחיק את זה. משה, הוא יכול להגיד את דבר השם. הלכה למשה מסיני. כל אחד אחר, מה יגיד? מפי משה, מפי משה, טוב, אז כבר נלך ל... מי אמר שאף אחד לא מוכן לוותר? וגם משה, לא, כאילו, לא מוכן לרדת ברמה. רוצה את הקשר הישיר. לי יש את הקשר הישיר. משה, שהוא, כמה שהוא ענב, אבל הוא מקבל, הוא ענב, עוד אין ספר תורה, כן? לפי הפשט, אנחנו עוד לפני מתן תורה. הפרשייה הזאת, כן. מחלוקת, קודם כל, כן. בואו נגיד שיש מחלוקת בחזל, מחלוקת גם, מחלוקת פרשנים מאוד גדולה. האם יתרו מגיע לפני מתן תורה או אחרי? אבל בואו נלך עכשיו שהוא מגיע לפני. כסדרו. וכבר בפרשה הקודמת, אמנם, במערה. כתוב שם, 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 לא, חוק ומשפט, כבר שם, היו, שם. היה, וגם יש שבע מצוות בני נוח. יש הרבה מצוות שניתנו כן. במערה. יש מצוות, כן. שבת וחוקים. לפי חזל, שבת, פרה אדומה ודינים. דינים, דינים זה... כיבוד אביהם, יש כמה, כן. זה, אז זה מערכת, יש מערכת, אבל בכל זאת, משה הוא, הוא זה שנותן. אז לכן, הם מעדיפים כולם שזה הכל יהיה מתחת הסינר של משה. זה היה סבור, אמנם זה לוקח יותר זמן, יום שלם, אבל עדיין לא מוכנים לוותר. לא מוכנים לוותר, אף אחד לא מוכן לעשות את הפיחות הזה. ומה שמשה, שיתרו אומר לו, שזה לא יעבוד. אז זה לא יעבוד, נגיד, אז זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אם יש נגיד גנב, עכשיו, אני הולך למשה רבנו להתלונן על השכן שגנב, ואני עומד שעתיים, שלוש בתור, בסוף אני אומר, כפרה, אין לי כוח. כן. ואז הגנבים ירוויחו מזה. בסוף, אפילו שזה בא מאיזשהו רצון טוב, ואיזה רצו, יתרו כאילו בבחינת... יתרו נותן כלים. בקי בשוב. כן, עצות, כאילו... עצות זה כלים. כן, אז הוא אומר, אמנם אתם נורא רוצים לדבק במשה רבנו בעצמו, אבל זה לא יכול לעבוד על טורים גבוהים כל החיים, זה לא ילך. חייבים... להתיישב בכלים, וזה כאילו קצת פחות אורות לכאורה, אבל דווקא מיישב אותם. כן, אז משה צריך לקבל איזה אישור מהקדוש ברוך הוא. גם יתרו אומר לו, שמע בקולי כן. יצחה, ויהיה אלוקים ממך. כלומר, תתעץ, תקבל אישור. אני מבין שזה לא פשוט. ואז... זה פיחות, כאילו. כן, ואז יוצא שהקדוש ברוך הוא בעצמו מסכים. נכון. אז זה משפט. נדמה לי שחזל אומרים שמתן תורה, זה כמו איזה מלכה שהולכת, שיש... לפניה, כן, לפניה איזה שרה מכובדת ואחריה, אז גם לפני עשרת הדיברות, לפני מתן תורה, יש לנו משפטים, וגם אחר כך יש פרשת משפטים. זאת אומרת, זה שיש מערכת משפט, תיקון המשפט... לפני ואחרי. כן, תיקון המשפט זה א' ב'. כאילו היום שאנחנו מאוד כל כך מרגישים את זה... שאנחנו גרים בארץ ישראל, אבל אין לנו משפט יהודי, כמו שצריך. הדבר הזה הוא בעצם אמור להדיר שינה מעיניו של כל יהודי, כי... אפילו בהרבה, אפילו אולי ברוב הקהילות היהודיות בגולה, בחלק גדול מהתקופה, מתקופת הגלות של קהילה יהודית בגולה, הרבה פעמים מקבלים אוטונומיה משפטית בתוך הקהילה. ניהלו את ה... כן, אז יש דינים, כן, יכול להיות שדיברנו על זה בפרשת שופטים, אני לא יודע. אבל כן, אתה יכול להסתכל בספרות השאלות והתשובות, שמקבלים כוח מאוד מאוד חזק, אפילו לעונשים... עד כדי עונש מוות אפילו. הכוח בקהילה. כן,
ככה בקהילה, המלכות, המלך הוא מבין, גם אם הוא לא אוהב ישראל גדול, אבל הוא מבין שזה לגיטימי, שהקהילה הזאת היא לה מערכת משפט פנימי. כן, מה אני צריך להתערב להם? כמו שיש היום לבדואים, נגיד. יש להם את המשפט הבדואי, נקמו את דם, יש להם שופטים, יש להם בורר, הם עושים את הכל לבד. ברגע, אבל שמקבלים לזה אישרור מהשלטון, מהמלכות, אז זה בסדר גמור. היום, בימינו, בארץ ישראל... דיני ישראל בגלות. מה זה דין תורה? דין תורה הוא בדברים מאוד מאוד מינוריים. שירו לו עוד לדמות כאלה. יש את נושא הגיור שאנחנו פה בעצם מדברים עליו גם, שהוא אמור להיות בידי, בסדר, הוא נגיד בידי הרבנים, ויש גיטין וקידושין ודיני משפחה, אבל אין יכולת אמיתית, אין סמכות אמיתית. הרי משפט בלי סמכות, בלי יכולת אכיפה, זה לא שווה, מה זה שווה? אז היום זה עניין וולונטרי הרבה, שאתה יכול ללכת, ואתה יכול לעשות בוררות, זה חשוב מאוד, אבל זה לא זה, אז אין לנו תיקון המשפט, אז זה חשוב פה משהו. שיבה שתנו, אנחנו מתפללים כל יום. טוב, אז בכל מקרה, מה שיתרון נותן זה העצה. העצה זה הכלי. יש לנו אורות ויש לנו כלים. כתוב שאורות בגימטריה תרי"ג. אז תרי"ג מצוות הם גם תרי"ג אורות, אבל בספר הזוהר, אז תרי"ג מצוות נקראים תרי"ג עצות. עתין. תרי"ג עתין. זאת אומרת, כאילו שיוצא שיש כאן עצה, עצה אנושית, שהיא מכינה את הקרקע לזה שהקדוש ברוך הוא אומר. קבלת העצות האלוקיות. עכשיו אני אתן לכם את העצה שלי. להעצס, זה חשוב מאוד שיתרו נותן עצות, נותן כלים, ולקחת כלים אפשר גם מבחוץ, לא צריך להתבייש. חוכמה בגויים. חוכמה בגויים, וגם היום, וגם בהרבה תחומים. לקחת כלים, אבל צריך לדעת, לברר אותם הרבה פעמים, כי לפעמים הכלי הוא לא, גם אם זה תוכן. יש גם אורות בפנים. אבל בהמון תחומים, לוקחים כלים מבחוץ. כן, לכי שאלי לך כלים מן החוץ, יש כזה פסוק, כן, שהנביא אומר לאישה. כלים אפשר להביא מבחוץ, וגם יתרו יכול לתת כלים, כלי מצוין. כן, צריך להיזהר עם הכלל. אבל צריך להיזהר, כן. לפעמים כל מיני אנשים לוקחים תפיסות חינוכיות, או שיטות טיפול, או כל מיני דברים. אומרים, אני רק לוקח כלים, אבל הם לא עושים לב שבדי-אן-אי שזה יש מוחין גם. נכון. שהוא לא תמיד מתאים. וצריך לדעת שבסוף... צריך לגייר את המוחין. כן, ובסוף הכל, לקמיד דלורי מי זה באורייתא, הכל בעצם נמצא בתוך התורה. אלא מה צריך לעשות? איזשהו מפגש כזה. אתה רואה איזו שיטה, ואתה אומר, יכול להיות שזו שיטה טובה, אז צריך לחכם גדול, להבין, להכיל את המוחין שלה ולהגיד, זה פסול וזה קשר. כאילו לגייר את השיטה הזאת, ולהגיד, הנה, נכון, ואז כאילו אני אומר, הנה, באמת יש פה גם בתורה רמז לזה. אז יש איזה וורט משם שלוקחים, כן. וזה עוזר לנו להבין גם את מה שבתוך התורה, ויש דברים שאומרים, זה נפול וצריך להיזהר. כן, אז זה חוכמה מאוד מאוד לא פשוטה, נכון. בכתפיים. כן. טוב, אז בואו אנחנו מתקדמים, קיבלנו את ההצעה מיתרו, ואז בחודש השלישי. ואחרי זה כתוב שהוא באמת שולח לו, שולח, וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו, ואז אפשר להסתכל גם על הכל כאילו הפוך, יתרו בא, נותן עצות, אבל לפני מתן תורה, כאילו אומרים לו, טוב, עכשיו תתכבד בבקשה, תחזור, ועכשיו אנחנו... מקבלים. עכשיו רק אנחנו. כמו שאחרי שלוט נפרד מאברהם, אז הוא מקבל את ארץ. כן, אז יש כאן איזה, כאילו דבר והיפוכו, אפשר לקחת את זה לשני כיוונים. מה שאמרנו מקודם בשם הזוהר, שצריך דווקא את ההודעה של יתרו כדי לאפשר את מתן תורה. טוב, עכשיו מתחילה פרשה, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. זה עם חגיגיות כזאת, שזה בחודש השלישי, בסיוון, חודש סיוון. כן, אחרי ההכנות שאנחנו מכירים אותם כספירת העומר. שנשארו לדורות, מאותה שנה. נכון. מפסח עד שבועות. בעצם מה שמקשר אותנו, מקשר את יציאת מצרים עם מתן תורה. יציאת מצרים זה התחלת החירות. שזה מה שכבר... במעמד הראשון, בסנה... הקדוש ברוך הוא אומר לו, בהוציא אחי את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. זה המסלול. הרי הסנה הוא היה בהר סיני. צריך לזכור שהר סיני מגיעים אליו עכשיו, אבל משה רבנו מכיר אותו טוב מאוד. מהמראה. משה רבנו היה שם, כן? הוא, שם הוא ראה את הסנה. שם כבר התחיל למעמד גם של יראה, שאומר לו, שאל נעליך מעל רגליך. דרך אגב, גם בסוף הפרשה הקודמת, שמשה מכה בסלע, ויוצא מים, הנני עומד לפניך שם על הצור בחורב. אז גם שם אנחנו נמצאים כל הזמן באזור. גזרת הר סיני. אז שם... אז מגיעים להר סיני, מגיעים למדבר, החודש השלישי, מעניין שבתורה לא כתוב התאריך.
כתוב ביום הזה, אבל כתוב בחודש. כתוב ביום הזה, אז לכן החז"ל מבינים שזה בראש חודש, ואז מתחילים לעשות את החשבון, ובסוף יש בזה מחלוקת, מחלוקת בין חכמים. וחכמים, האם היה בוו בסיוון, כמו שאנחנו רגילים היום, לציין את חג שבועות בוו בסיוון, ויש דעה שזה היה בזין בסיוון, ואפילו לא ברור מה ההכרעה. נכון. מעניין שחז"ל אומרים שלפי כולם, התורה ניתנה ביום השבת. רק השאלה אם היה חודש, אם אייר היה מלא או לא. זה תלוי בחשבונות שם, מופיע בסוגיה שלמה במסכת שבת, אבל יש בזה משהו, שמעתי את זה מאבא שלי, שליטה, שהתורה היא בכוונה, כמו שהכל פה מוקף ענן. יש איזה ענן, אנחנו עכשיו מדברים, ובחוץ אולי יורד שלג, שיש עננים. מטושטש, כאילו, זה לא... יש משהו במתן תורה, שהעולם לא יכול להכיל את זה בצורה... בצורה פשוט. ברורה, זה כמו משהו כזה, שאתה לא יכול לעשות איזו רזולוציה גבוהה מדי, אתה לא יכול, זה מהענן, כמו שהכל נמצא מסביב לענן, התאריך הוא לא ברור, זה נמצא, זה יורד לעולם, ולעטוף בענן, גם התאריך, גם המקום, איפה זה הר סיני? נעלם. כל מיני שמועות. שמועות, זה שם, זה שם, ג'בל מוסה, ג'בל קטרינה, ג'בל יעלק, יש כל מיני, כל אחד בא ואומר, סברות יפות מאוד. כי האלוקות פה ירדה למטה מסרת פחים, וזה לא יכול להסתדר עם העולם כאילו חלק. זה לא נתפס. זה היה, אחרי זה כתוב, במשוך היובל, הם היעלו בער. כלומר, כשהסתיים המעמד, זה נעלם. איפה זה היה? אתה לא יודע. זה כמו הכל לוח חלק של המדבר. לכן זה גם במדבר. לכן כתוב, התורה כאילו לא יכולה להינתן במקום יישוב. מקום יישוב זה איפה שבני האדם, אבל פה שהאלוקים מופיע, הבלתי מושג והבלתי נתפס, וזה הפלא של מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא בלשון חז"ל, את השמיים ושמי השמיים הוא הוריד, וירד השם על הר סיני. המפגש בין השמיים לארץ, זה קרה כאילו פעם אחת. פעם אחת בשביל כל העולם. כתוב שיש איזה וורד כזה שהאדמו"ר הזקן אמר, מתן תורה עוד פעם לא יהיה. כלומר, כל מה שאומרים, ירד, זהו. לעתיד לבוא גם, יש גילויים שמדברים ומשיח וזה וזה, מתן תורה לא יהיה עוד פעם. יהיה פנים חדשות שמתגלות בתוך התורה. וגם אבל... זה בפרשה, שהיום, שזה טרי, להרגיש כל יום שזה היום. כן, יש לנו את הזכירות, אחת הזכירות זה לזכור זכירת מתן תורה. שצריך יש ברש"י, יש כאילו שזה... כן, ביום הזה, כן, נדמה לי שדורשים את זה על המילה, ביום הזה... להרגיש כל יום, עכשיו אני לומד מילה אחת בחומש, סיני, כן. או במשנה או בהלכה, זה עכשיו אני שומע את הקדוש ברוך הוא שירד להר סיני היום ואומר לי. הירידה, כן, אז יש מדרש ידוע שתמיד בשיחות של הרבי מלובביץ' מאוד מאוד מדגיש את זה, שמשל למלך שגזר, שבני רומי לא ירדו לסוריה, בני סוריה לא ירדו לרומי, משהו כזה. הפרדה, הפרדה תרשויות. כן, עד שהוא ביטל את הגזרה. ככה, מאז בריאת העולם, הייתה גזרה. מה הגזרה? שהעליונים נשארים למעלה. יש את העליונים, ויש את התחתונים. העולמות הלמטה לא... אין מפגש. ישיר. לא יכול להיות מפגש ביניהם. וכאן הוא ביטל, זה מה שנקרא ביטול הגזרה. שהקדוש ברוך הוא יורד, הוא מבטל את הגזרה. כתוב שזה הסוד של המילה, של המילה טוב. המילה טוב, קודם כל... פרשת יתרו היא הפרשה ה-17 בתורה. מבראשית נוח. כן, 17 בגימטריה, טוב. אז זה טוב. טוב לתורה. כן, כתוב שטוב זה הראשי תיבות שבתחילת התורה, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. ראשי תיבות א', ה', ו', ה', זה דומה ל-י', ק', ו', ק'. כן. אז תעשו את החשבון, א', ה', ו', ה', זה 17. א', ה', ו', ה', זה 17, וזה הטוב. מה זה טוב? דרך אגב, משה רבנו נקרא טוב, ותראה אותו כי טוב הוא. מאמר חז"ל ידוע, אומר על מתן תורה, יבוא טוב ויקבל טובה מטוב לטובים. יבוא משה רבנו שנקרא טוב ויקבל את התורה שנקרא טובה, מטוב הקדוש ברוך הוא לטובים, אלו ישראל. אז כאילו הכל פה, טוב, טוב זה כאילו להדביק, אומר לדבק טוב הוא. טוב זה להדביק את השמיים ואת הארץ. את השמיים ואת הארץ, טוב, להדביק אותם. וזהו, וזה מאז, זה פעולה שכאילו מושכה כל יום. כן, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. התורה, לקח טוב נתתי לכם. התורה זה הדבר הכי טוב בעולם. אין טוב יותר מהתורה. אז הטוב, המפגש הזה בין שמיים לארץ, הוא כאן. ביטול הגזרה שמפרידה בין העליונים והתחתונים. בשביל זה עכשיו יש סדרה של...
הכנות. זהו, הכנות זה הרבה הכנות, מצד אחד. התורה מדגישה מאוד מאוד את ההכנות. ומשה כן. כבר אומר, הם לא יעלו, אז הוא אומר לו, לא תגיד להם כן. עוד פעם. זה הכנות גם חיוביות וגם שליליות, מה שאנחנו קוראים הגבלה. יש להגביל גם... את ההר ולהגביל את העם, ולטהר אותם, ולחכות עוד יום ועוד יום. ההכנות. כן, וגם מאוד מאוד מודגש פה שהקדוש ברוך הוא מחכה שעם ישראל ירצה. זה לא הנחתה מלמעלה. למרות שאנחנו תמיד אומרים, כפה למר כגיגית, תמיד מזכירים את זה. אין, אי אפשר לדבר על מעמד הר סיני, בלי לומר, כפה למר כגיגית. אבל, בואו נסתכל בפשט, זה על גבי הפשט. מה הפשט? הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא מחכה, אומר, אתם רוצים, אני מציע לכם, כדאי לכם, זה הדבר הכי טוב בעולם. איפה אתה רואה את זה? מה הפסוקים עם... כן, הוא אומר להם. ועשה אתכם על קפה נשרים? כן, הקדוש ברוך הוא שולח את משה, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ועשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, כמה טוב. ואתה, כדאי לכם, אם שמעו תשמעו בקולי, אם, תלוי בכם, שמרתם את בריתי, והייתם לסגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים שלנו. ואז משה, הוא צריך לחזור לבני ישראל, ויענו כל עם יחדיו, ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. ואז הוא חוזר לקדוש ברוך הוא. זה הכל פה, הקדוש ברוך הוא מחכה. לשמוע את זה. לשמוע את שבני ישראל אומרים נעשה. בפרשה הבאה יהיה את נעשה ונשמע, שלפי חז"ל, לפי חלק מהפרשנים, זה גם היה פה לפני מתן תורה. אז צריך שהכלה תרצה, יש פה חתונה. כן, תמיד בחתונה אומרים... עד שירנה, עד... אבל לא, גם על ההסכמה. את רוצה? כן. את רוצה להתקדש? הרי, כיוון שיש פה מישהו, צד אחד שהוא פעיל, וצד שני שהוא פסיבי קצת, אבל חייבים לשמוע את ההסכמה שלו. לא בעל כוחה. זה, אין האישה מתקדשת בעל כוחה, ובני ישראל נכנסו לברית, זה נקרא ברית, הברית עם הקדוש ברוך הוא, נכנסו לברית בהסכמה ומדעת. זה מוטיב פה. ועל גבי זה, יש את מה ש... הביטוי של חז"ל, שהקדוש ברוך הוא כפה למר כגיגית. אבל קודם כל יש הסכמה. הסכמה זה חלק מההכנה. איפה זה רמוז בכל זאת? בסדר, זה רמוז, והתייצבו בתחתית ההר. כן, לא, אבל גם מצד, עשה אתכם על כנפי נשרים, ככה אבא שלי מסביר תמיד. האירועים שהשם עושה בשל את זה, אתם לא יכולים להגיד לא בעצם. לא, אי אפשר לסרב. ככה מסבירים באמת בספרים. נדמה לי בתורה אור, אדמור הזקן אומר ש... הר, כפה עליהם הר כגיגית, הר זה גילוי של אהבה. כמו שכתוב, אברהם כן. אבינו, אברהם קראו הר. כן. אז הקדוש ברוך הוא מקיף אותנו בכל כך הרבה אהבה, שפשוט אנחנו לא מסוגלים לסרב. איך אפשר לסרב לכזה דבר? זה הכפה עליהם. אתה מרגיש שזה הדבר הכי טוב בעולם. זה נקרא שהוא כפה עליהם, כי כאילו, הכניס אותם לאפשרות שאי אפשר לסרב. ועד הוא כפה עליהם הר כגיגית. אבל באמת הם הסכימו, זה הסכמה אדירה, בזכות שבני ישראל הסכימו, הקדימו נעשה לנשמע, אז ירדו הכתרים. באמת זה מביא אותנו לעניין של הגיור מאוד מאוד חזק. שזה התהליך שקרה לעם ישראל פה. כן, הרי מאיפה לומדים, מה זה המושג הזה של גיור? היום זה מושג מאוד, שמדברים עליו הרבה. טעון. רפורמה בגיור, כן, לא. מה זה גיור? הרי זה דבר לא הגיוני. שפתאום, בעבד אחד, תוך יום אחד, מישהו, יכול להיות שהוא לא ידע עברית. משתנה המהות שלו. הוא לא חייב לדעת עברית. יהיה טוב אם הוא ידע עברית, אבל הוא לא חייב לדעת עברית. הוא לא חייב לדעת, הוא לא, לפי הדרישות של ההלכה, הוא לא חייב לעשות, אולי אסור להגיד את זה, הוא לא חייב לעשות קורס הכנה, לא של חצי שנה, וגם לא של חודש. אם הוא רציני, זה יכול להיות ביום אחד. היום לא עושים את זה, כי... לא, זאת אומרת יום אחד, אז מחר הוא לא ידע מה לעשות. בסדר, אבל בעיקרון, גם אם הוא ידע, דברים, כתוב שמודיעים את האגר, את הדברים הכלליים ביותר, ופתאום הוא נהפך להיות, רגע, אבל מה את אומרת? הוא לא, ההורים שלו, הסבים שלו, לא קשורים אלינו, הוא נראה כמו הודי או סיני או רוסי, או לא יודע מה. גוי. כן, אין לו שום... הגנים כאילו, בגנטיקה שלו, למרות שהיום אחרי שכל כך הרבה מיליון היהודים נטמעו במשך הדורות, אז יש לך, אתה יכול למצוא צאצאי יהודים בכל מקום. ובכל זאת... זה לא עובד לפי DNA. כן, אין בו שום דבר. ובבת אחת, הוא פתאום הופך להיות חלק מעם ישראל. חלק מעם היהודי. אז קודם כל, לומדים את ההלכות של הגיור, לומדים ממתן תורה. חז"ל אומרים, יש שלושה מרכיבים של גיור אצל גבר, אצל אישה זה שניים, לטבילה במקווה, ברית.
לא, נכון, בזמן שבית המקדש קיים יש גם קורבן, זה המרכיב שתמיד לא זוכרים אותו. ואצל גבר יש ברית וטבילה, ואצל אישה יש רק טבילה. מאיפה, מאיפה הביאו את העניין של טבילה? כי זה כתוב פה שהם בהכנה למעמד הר סיני, הם צריכים להיות טהורים, הם טובלים, גם הגברים וגם הנשים, כמובן. להפך, אפילו חז"ל אומרים שזה שזה נקבע ליום השלישי, ימים, זה שכל הנשים גם יהיו תבונה. זה גם כדי שהנשים יהיו תהיינה טהורות. הגברים זה יותר קל, הנשים לפעמים צריכות לחכות 3 ימים, מי שמכיר את זה בהלכה, אז, ואז יש טבילה, ואז מוכנים למתן תורה. אז רגע, עכשיו, אבל המרכיב שהוא הבסיס של הגיור, זה עצם העובדה שהוא מקבל קבלת המצוות. ושוב, מה זה קבלת המצוות? הוא לא חייב לדעת המון פרטים. הוא חייב לרצות. הוא חייב לרצות, כמו שפה בני ישראל אמרו נעשה ונשמע. מה תעשה? אתם יודעים מה זה תרי"ג מצוות? נשמע. אחר כך נשמע. קודם כל אנחנו מקבלים. המהות של מה שקרה לבני ישראל במתן תורה, שזה בעצם ככה נוצר עם ישראל ביחד עם התורה. אי אפשר להפריד בין עם ישראל והתורה. זה לא איזה משהו נוסף. התורה היא... אין כזה דבר, כאילו זהות לאומית של עם ישראל בלי תורה. הם יצאו ממצרים, אבל הבחירה בעם ישראל בעצם לא נגמרה. נכון, כתוב שאנחנו אומרים בכל יום, ובנו בחרת מכל עם בלשון, אז נדמה לי, הארי הקדוש אומר שצריך להתכוון, להתכוון על מתן תורה. מתי הקדוש ברוך הוא, מתי נשלמה הבחירה בעם ישראל? הוא אומר, כתוב בפרשה, והיתם לי סגולה. מתי עם ישראל נהפך להיות עם סגולה? אחרי קיבלת תורה. עכשיו, בדיוק עכשיו. לפני כן זה הכנות, הקדוש ברוך הוא בחר באברהם, אחרי זה ביציאת מצרים, זה ודאי שזה אקט של מעשה של בחירה, אבל זה הכנה, זה כאילו אם זה נשאר בלי החותמת של מתן תורה, זה לא זה. באמת הברית מילה נעשתה עוד במצרים, כי בשביל לאכול את הקורבן פסח היה צריך לעשות ברית מילה, כאן יש טבילה, תוססת בדמיים. כאן יש טבילה, ואמירת נעשה ונשמע, או נעשה, אצלנו כתוב בפרשה. זה המרכיבים של הגיור גם. הגיור, לא עוד פעם, ברית מילה וטבילה. קורבן. וקורבן בזמן שבית המקדש קיים. וההחלטה, ההחלטה האישית שאני מצטרף לעניין הזה ואני מקבל על עצמי מה שנקרא קבלת עול מלכות שמיים. ועול מצוות. אז עוד פעם, השאלה היא, איך הבן אדם שהוא שייך לעם אחר בכלל, הוא פתאום בבת אחת נהפך להיות שייך לעם היהודי, דרך האמונה. דרך קבלת האמונה. דרך קבלת האמונה, קבלה מאוד מאוד כללית. אבל ברגע שהוא... הרצון שלו להצטרף. כן, הרצון שלו להצטרף. הוא מקבל על זה עול. עם התנאים שבל יעבור, של ברית וטבילה, וצריך להיות על ידי 3 בית דין שמקבלים אותו, ואז הוא הופך להיות... זה, אז אין גיור אחר, כן? תמיד מדברים על גיור, יש מחלוקות, כמו בכל נושא בהלכה. אבל גיור... זאת אומרת, הגיור שאנחנו אומרים עכשיו לגויים, בעצם אנחנו עברנו את זה גם. כן, אנחנו... כן, בואו תהיו כמונו. אתה יכול להצטרף לעם ישראל אם אתה מצטרף למעמד הר סיני. בוא תצטרף למעמד הר סיני, תעשה עכשיו כאילו מעמד הר סיני פרטי שלך. תקבל עכשיו את התורה, תעבור את מה שאנחנו עברנו כקולקטיב, ואל תצטרף אלינו. ואז הוא מחויב כרגע. זה הגיור. ואז ככם כגר, והגר הוא מאוד מאוד... גבוה. מעלה מאוד גדולה, ושוב, ברגע שהוא רציני בכוונות שלו, ורציני זה לא, הכוונה לא שיש לו חברה ישראלית, והוא כדי להתחתן בחברה, אז רציני זה שיש לו את ההחלטה להצטרף לאמונה הזאת. ברגע שהוא רציני, אנחנו לא דוחים אותו. התחלה זה רק הבדיקה, כמו שפה. אם הוא לא רציני, לכן זה לא יכול להיות גיור, הוא אף פעם לא פתרון סיטונאי, כמו שיש אנשים שמשלים את עצמם. יש היום כל כך הרבה... לא יהודים בארץ, אז כדי למנוע התבוללות, תגייר. אבל מה זה עוזר? זה נקרא התבוללות הפוכה. אתה מכניס גויים ואתה לא... כמו שרואים. זה לא גיור אמיתי, זה לא פתרון אינסטנט. אני זורק עליכם ואני אומר שאתם נהפכים להיות יהודים, זה עניין של החלטה. אם אין פה החלטה, זה החלטה אישית של הפרט. אם הבן אדם הזה החליט, והוא החליט, והוא החליט, כל מי שהחליט, הוא נהפך להיות. זה לא משהו... בואו תהפכו להיות חלק מה שנקרא היום החברה הישראלית. זה לא ככה. אין חיה כזו. זה להצטרף לאמונה של עם ישראל, וזה השער. כי אתה לא, מה לעשות, אתה לא בן אברהם, יצחק ויעקב, בן ביולוגי. אתה יכול להצטרף להיות בן על ידי ההחלטה הזאת. ורואים גם בעזרה שהאנשים נוכריות, לא אמרו יאללה נגייר את כולם.
כן, זה לא... צריך לגרש. תחליט. זה לא פתרון קסם. זה חשוב, הגיור הוא חשוב. כתוב שעם ישראל לא גלה לבין האומות, אומרים חזל בגמרה, אלא כדי שיתווספו גרים. יש עניין של ללקט את הנשמות של הגרים, כמו... רבי עקיבא. כן, כמו יתרו, וכמו רבי עקיבא שהוא בן גרים, ורבי מאיר, הנשמות הכי גדולות, כתוב שהן דווקא שבויות שמה. טוב, אז כל זה לגבי הגיור. בואו נחזור אל... לתורה שלנו. כן, אז עכשיו אנחנו... אז יש הגבלה. יש דרגה בעצם העמידה, כמו שרואים בהגדה של פסח. עד מהדיינו, קרבנו לפני הר סיני. נכון. לעמוד לפני הר סיני זה ההכנות. כן, סיפור חסידי, עוד לא סיפרנו סיפור חסידי. סיפור שאני לא זוכר אצל אחד הצדיקים. אז הגיעו החסידים, וצריך להגיע מרחוק, ותורכים כל כך הרבה להגיע. בסוף הרבי אמר דברי תורה, אבל הוא דיבר כל כך בשקט, ולא יצריכו לשמוע כלום. אז היו מתוסכלים. מכירים את הסיטואציה. כן. אז אמר, לא יודע, אחד מגדולי החסידים אמר, כן, אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. עמדנו שם. כן, עצם הישראל שעמדו על הר סיני, כתוב בשון חזל, כן, פסקה זו עמתם. זה דרגה אדירה. הרי גם באמת את עשרת הדיברות עצמם, לא ברור כמה שמענו וקלטנו. שתי דיברות. כן, חזר אומרים, או שהקדוש ברוך הוא אמר את הכל בבת אחת, בצורה שקלטנו, וכתוב פרחה נשמתם, כל מיני ביטויים בחזל. אחרי זה הם אומרים בפירוש למשה, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה, אתה תהיה, משה הוא בסוף הממוצע, הוא נקרא ממוצע מחבר בלשון החסידות. הוא זה שמביא לנו את התורה. תורת משה, תורת משה האמת. רק, כמו שהרמב"ם מסביר בהלכות יסודי התורה, שהמעמד החד פעמי הזה, הוא זה שהכניס לנו את הוודאות בנבואה של משה. כאילו, כל התורה, למה זה הוודאות הכי מוחלטת שיש? אנחנו שמענו, היינו שם. כי אנחנו שמענו שהקדוש ברוך הוא, הוא בעצם מדבר עם משה, ואנחנו אומרים, טוב, בסדר, אז עכשיו אנחנו סומכים עליו. כולם התעלו לדרגת הנבואה. ונבואה זה ודאות, חלק מהמרכיב של הנבואה, זה הוודאות שבה. ולכן, כל נביא אחר אפילו, אנחנו מאמינים לו רק בגלל משה. משה, תורת משה, אמת, זה הכל המושגים האלה שאנחנו נפגשנו איתם בהר סיני, וזה. גם בך יאמינו לעולם. כן, וגם בך, בעבור ישמע העם בדברי עמך, נכון, זה מה שכתוב, וגם בך יאמינו לעולם. פה זה היסוד של האמונה. נכון. מעניין שבהכנות, אחת ההכנות, כמו שהזכרנו, זה הגבלה. צריך להגביל את ההר, צריך להגביל את העם, אז מסבירים שכאילו הנטייה הפשוטה שיש משהו מסקרן כזה, אתה תמיד מתקרב. לכן, הייתה פה מצווה. מה המצווה? המצווה, תגביל את עצמך. שזה דומה למורה מקדש. כן, יש איזה משהו... יש הרבה דברים מהאש של הר סיני שממשיכה כאילו במזבח. יש איזה משהו שגם היראה, מה שמאוד בולט פה כמובן במעמד הזה, שהוא מפחיד. מפחיד כפשוטו. בטח. יש פה יראה, מורה. זה פרחה נשמתם. כן, פרחה נשמתם. אז ההגבלה הזאת זה כאילו להגיד, כדי כאילו לאפשר מקום לצד האלוקי להופיע, הקדוש ברוך הוא להתגלות, אז חייב להיות שאתה תופס מרחק, ואתה גם את עצמך קודם כל אתה מתאר, מזיז את עצמך מהמצב הפשוט, גם כמו מי שעולה להר הבית, הוא חייב לתאר את עצמו. אתה קודם כל מתאר את עצמך, ואז אתה קובע גבול, ואם אתה לא קובע גבול, כאילו אם הכל, אם אנחנו מטיילים בכל מקום, העולם דומה למישור. כן, אתה חייב שיהיה פה חלל כאילו, שאליו כאילו נמשך את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא. זה ההגבלה. גם כתוב, הרב לוי יצחק מברדיצ'ב מביא את זה, מאלה שהוא מביא את זה בשם הרמב"ן, שברגע שיש התעוררות כלשהי, אז צריך לעשות לה כלי. בן אדם מאוד מתלהב, צריך לעשות כלי. צריך לעשות איזה מצווה. מה הייתה המצווה כאן? הגבלה. מצווה מעשית. כן, הייתה מצווה מעשית. תגבילו את עצמכם. אם לא תשמרו על המצווה, אוי ואבוי. זה לא ילך. אני נותן לכם מצווה אחת. תגבילו את עצמכם. וגם את ההר, להגביל אותו. לא תיגע בו יד. זהו, הפסוק שהזכרת קודם, לכאורה נראה, במשוך היובל למה יעלו בהר, זה נשמע שבסוף... שבסוף... כן תהיה אפשרות. זה לא כתוב, זה לא קרה. לפי הפשעת, הכוונה שאחר כך מותר לעלות, אין בעיה. ככה חזל אומרים, השאלה מתי זה היה, כי בסוף זה נמשך עד יום הכיפורים כנראה. עד אחרי חטא העגל, ככה חזל אומרים. עד אחרי תיקונו של חטא העגל, אבל זה כבר מקדים את המאוחר. בוא נגיע למעמד עצמו. רגע, לפני כן יש פסוק כותרת כזאת. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. שזה, מה זה? וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. הדברים האלה. כן. הפסוק ש...
שלפני, אחרי כל ההכנות, והיא ביום השלישי ביות הבוקר, היא קולות וברקים. כמו שאמרת, אבל שההתגלות האלוקית היא לא נכנסת בתוך משבצת אחת, גם בממד של המקום שערפל וגם בתאריך, וגם בסוף זה נראה שזה טיפה מפתיע את משה. משה בדיוק נראה שהוא יורד, פתאום זה מתחיל. ירד משה אל העם ויאמר עליהם, פתאום כתוב, הידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור. איפה משה נמצא? כתוב בספר דברים, אנוכי עומד בין השם וביניכם. לא לגמרי ברור איפה משה בעצמו נמצא. כאילו מפתיע גם אותו. עכשיו, יש פה פסוק כותרת כזה, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור. מה זה לאמור? בדרך כלל כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, אז מסבירים. והשם אומר למשה, לאמור לישראל. ככה בדרך כלל מסבירים. לא תמיד מסתדר, אבל הרמב"ם דיבר. אבל פה זה ודאי לא מסתדר. כי הוא מדבר לכל ישראל, והידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. אז מה זה למור? אז קודם כל יש פה דיבור ואמירה. וזה מכניס אותנו ליחס בין עשרת הדיברות, חזל אומרים, בעשרה מאמרות נברא העולם. ובעשרת הדיברות, מה ההבדל בין אמירה לדיבור? אמירה זה לשון רכה, כאילו כל מה שקדוש ברוך הוא אמר, ברוך שאמר והיה העולם, הוא אומר את זה, אבל הוא לא מתגלה. אתה מסתכל בעולם, אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה מבין שיש משהו, שיש בורא, סו מרום עיניכם ורומי ברא אלה. אבל עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא מדבר, דיבור, אני מדבר אליך. אני מדבר אליך, דיבור זה משהו מאוד מאוד מפורש, זה גם מפורש. לקשה וזה מפורש, זה דורש ממך משהו. אז יש איזו השוואה בין עשר המאמרות לעשרת הדיברות. זה דבר ראשון. כן, דבר ראשון. וזה כאילו, זה הפנימיות, אפשר להגיד. ככה מסבירים. עשרת הדיברות, זה הפנימיות של עשרה מאמרות. כאילו עכשיו, הקדוש ברוך הוא מפרש לך את הבריאה. אבל חוץ מזה, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור, אז מסבירים, זה בחסידות מוסבר הרבה, שהכוונה שהקדוש ברוך הוא הכניס את התורה בצורה כזאת, שהיא נמצאת בנו. עכשיו, ברגע שיהודי לומד תורה, אלפי שנים, 3,300 שנה, נדמה לי שעכשיו זה 3,333 שנים, למתן תורה, אז יהודי אומר דברי תורה, אומר פסוק, אומר משנה, אז על התורה, התורה שהקדוש ברוך הוא אמר בהר סיני, היא מדברת בלשונו, זה הכוונה, וידבר אלוקים, למור. כל הדברים האלה למור, שהם יאמרו על ידינו, וזה העניין של מתן תורה, זה שהתורה היא נמצאת בנו, זה משהו מאוד חשוב, שכל אחד, לכן כתוב, חז"ל אומרים, שכמו שבמתן תורה היה באימה, ביראה, ברטט ובזיע, אז כל אחד שלומד תורה, צריך להיות באיזה בחינה כזאת, לכן עם בלי קלות ראש וכו'. אז למה? כי זה מתן תורה, בזה ערן פין. טוב, ואז מגיעים, אנוכי השם אלוקיך, לפחות על זה צריך טיפה לדבר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. בעצם הקדוש ברוך הוא, כאילו אומר, טוב, עכשיו אני מספר לך, עכשיו בוא נספר לך מי הוציא אותך ממצרים. עד עכשיו. היה אבל גם שירת הים, זה ליוון והוא. נכון. היה גילוי שכינה. היה גילוי שכינה, אבל לא כזה, לא דיבור. נכון. פעם ראשונה שאתה שומע דיבור, אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים מבית עבדים. שזה גם, פה זה מצוות האמונה. כן, זה מצוות האמונה, זה בעצם ההתחלה של התורה. עד כדי כך, שחלק מאלו שמונים את התרי"ג מצוות, אומרים, זה לא נכנס בתרי"ג מצוות, זה המצווה האפס. כן. אם אין אמונה, אז אין מצוות. ואף על פי כן, הרמב״ם אומר שזו מצווה, והכוונה, המצווה היא בעצם גם לשנן את זה וגם להעמיק בזה, ללמוד את זה. אמונה זה דבר שלומדים לידיעת השם, כל העיסוק, וזה בדרך כלל העיסוק בממד הפנימי של התורה, האמונה שזה האלף. זה המצווה. כן. עכשיו, למה הוא אומר, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, שאל רבי יהודה הלוי, השאלה הזאת מופיעה גם בספר הכוזרי, וגם פירוש רבי אברהם בן עזרא, היי בן עזרא, מביא את שאלת רבי, שאלני רבי יהודה לוי, באותו דור, שאל את היי בן עזרא, תגיד לי, למה השני, אנוכי השם אלוקיך, היה אפשר לומר, אשר בראתי שמיים וארץ? יותר קדום, יותר אוניברסלי, יותר... כן, למה אתה מדבר כאילו רק במרכאות על התופעה הזאת של יציאת מצרים? אתה בעצם, זה הדבר אולי, הנקודה הכי עיקרית בספר הכוזרי, שהוא בא להעמיד מה זה האמונה, שהוא אומר שהיסוד של האמונה זה זה שהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו. מתערב בעולם. כן. וזה מה שמחייב אותנו גם. זה גם הוודאות,
זה מקור הוודאות. כי כשאתה רואה, שוב, כשאתה רואה את, את בריאת העולם, אתה יכול להתפעל מאוד מהבריאה, ולהגיד, ודאי שיש פה בורא. זה לא נוגע בך. אבל כמו שאמרנו, זה אמירה, זה לא דיבור. לא, אתה גם לא רואה אותו. יש פה מסך. יש פה, העליונים והתחתונים לא נפגשים ביניהם. יש פה מסך. אתה אומר, יש משהו מעבר, יש פה ציור אדיר. מישהו צייר אותו. זה מאחוריו, זה לא קשר ישיר. כן, אבל פה הקדוש ברוך הוא עשה חור בציור, מציץ, אומר, אני הצייר. אז זה התגלות ישירה, ודאית, עכשיו זה הופך להיות עובדה היסטורית. אצלנו זה עובדה היסטורית, אצל עם ישראל, שנושא את הזיכרון הזה של מתן תורה. וזאת המצווה. וכל ישראל היו במתן תורה. מצוות האמונה היא באה משם, אנוכי השם אלוקיך. מצוות האמונה זה להאמין שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, התגלה אלינו בהר סיני, ונתן לנו את התורה. בעצם כל זה חלק ממצוות האמונה, זה הוודאות. ואז, אז רגע, ומאיפה אני יודע שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? כי זה כתוב בתורה. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שהוציא אותנו ממצרים. ההתחלה היא ממה שאתם פגשתם בעצמכם, אז כאילו זה הנקודה שנוגע, וככה אומרים בתפילה גם אלוקינו ואלוקי אבותינו. קודם כל... כן, הנה אני. אנחנו מתחילים מזה, מהנקודה הזאת, שהנה אני. וגם, כאילו כל יהודי משתלשל מזה, גם מתחיל מהשגחה פרטית. תסתכל טוב, תראה שהשם מתברך הוציא אותך מהמיצרים שלך, ואתה לא צריך עכשיו כל מיני שאלות פילוסופיות, קוסמו... כן, בסוף תראה את ההשגחה שהשם יתברך, הוליך אותך צעד אחר צעד, יד כן, ביד, זה, ושם... זה לא מסקנה פילוסופית חכמה, שיש ודאי איזה חוכמה עליונה וכוח עליון שעומד מאחורי הדברים. לא מדובר על זה, מדובר על משהו מאוד מאוד אישי, מה שנקרא... יוציא נקרא אותך. נקרא אלוקים פרסונלי, כלומר, שהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בצורה מאוד... סובייקטיבית כאילו שלך. כאילו כדבר איש על רעהו. כן. אבל אמנם בסוף פרחה נשמתם, אבל כן, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה אתכם, אני הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ובכל דור ודור, ובכל יום והיום חייב אדם לראות את עצמו, כאילו יצא ממצרים. עכשיו, כמו שאמרנו, זה משהו עולמי בסוף. כי בסוף היום, זה עוד פעם מחזיר אותנו אל היחס לאומות העולם. מה מצפים מאומות העולם? אז יש כאלה שמתגיירים. איזה אמונה מתוקנת אמורה להיות לאומות העולם? זה מה שהרב גינסבורג קורא, המהפכה הרביעית. המהפכה הרביעית, פירושו של דבר, שהתורה, התורה הופכת להיות נחלת כל העולם. באיזה מובן? קודם כל. אז במובן שהגוי המאמין, גם אם הוא לא מתגייר, הוא החליט שהוא לא מתגייר. אבל האמונה שלו, הוא מכיר את השם שנתן את התורה למשה רבנו. הוא מכיר באמת של תורת משה. באמת של האמונה של המשה. הרמב״ם אומר שהמשיחיות... הייעוד המשיחי אומר שיעזבו את דתות השקר, קרי נצרות, אסלאם, ועוד דתות המזרח וכו', הדתות הגדולות, יעזבו את דתות השקר, ויאמינו במה? בתורת משה. יאמינו שזה האמת. עכשיו, גם שהגוי מקיים שבע מצוות בני נוח, הוא מקיים אותם בגלל ש... כי זה המקור. זה מקור הגילוי. לא בגלל שהשכל אומר, למרות שגם השכל אומר שזה מאוד... אמור להיות מאוד בסיסי, אבל אם הוא עושה את זה רק בגלל השכל, הרמב״ם קורא לו חכמי אומות העולם, זה לא הטופ. הטופ זה חסיד אומות העולם. גוי מתוקן שהוא מכיר. שהוא בעצם מחובר למתן תורה. הוא מכיר בתורת, הוא מאמין בתורת משה. דרך אגב, זה גם הגויים שמותר להם להיות פה בארץ, לפי ההלכה, מה שנקרא גר תושב, זה גוי שמאמין בתורת משה. הוא אומר, כן. זאת אומרת, מאמין באמונת מאמין עם ישראל. מאמין במעמד הר סיני, שבו ניתנה התורה, ועם ישראל קיבל את התורה, ומלו קיבל גם את הארץ. לא, אז רק נחתום בזה שכאילו, ארץ ישראל היא לא מופיעה בפרשה. הפרשה הזאת היא פרשה מדברית. Mm-hmm. כולם במדבר מקבלים את התורה. אבל אמרנו שהתורה היא נקראת טוב, והתכלית זה להגיע אל ארץ... טובה וחמה. אל ארץ טובה. כאילו, בסוף זה מצטרף פה לכל הטוב, זה שזה יהיה... להגשים את זה בארץ. אבל מתן תורה הוא באמת במדבר, הוא מעל גבולות העולם, מעל גבולות הזמן, מעל גבולות המקום. אפילו כתוב במדרש, יוצא מהמדרש, שאחת הסיבות שהתורה ניתנה במדבר, זה שהיא שייכת גם לאומות העולם מבחינה מסוימת. היא אוניברסלית. היא מקום לא... היא אוניברסלית, אז היא שייכת... יש בה משהו ששייך לכולם. לכן כל אחד יכול לבוא ולהצטרף אם הוא שייך, ואם לא, אז הוא יהיה מבחוץ מאמין. גוי מאמין בתורת משה. כמו שאולי היה יתרו. ונגיד מה שרביציק מסביר הרבה פעמים על
בגלל אנוכי השם לוקח אשר אומר עם מצרים, אתה ראית שהיית בצרות צרורות ואני יוצאתי אותך, זה, אז המצווה הבאה אחרי זה, זה לא לשען על שום דבר אחר. כן. כיוון שראית שהקדוש ברוך הוא כל כך טיפל בנו והוציא אותנו ועזר לנו, אז כל דבר אחר זה עבודה זרה, לא לשען על שום כוח אחר. כן. וזה ממשיך הלאה ל... לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כיוון שכל פעם שקוראים לקדוש ברוך הוא נמצא, אז לא לקרוא סתם. כן. מיד יבוא ויוציא אותך. זה כאילו להיות רציני. כל עשרת הדיברות אומרות, תהיה רציני. במובן הטוב של רציני. כן, רציני טוב. רציני הכי טוב. רציני הכי טוב בעולם. כן. רציני, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך, הוא מוציא אותך והוא יוציא אותך, ו... שמח, אופטימי. זהו, אז מתן תורה הוא מאז ולעולם. אמן. שבת שלום. כל יום ויום.